שלום לכולם, איזה כיף לראות אתכם. אנחנו היום בסיפור מיוחד לימי הרחמים והסליחות שקשור גם לפרשת כי תבוא, ומדובר בסיפור אמיתי שלא התרחש אי שם, וגם לא כתוב באף ספר, זה סיפור שבדידיה אהבה מעשה שהיה, ככה באמת היה. בילדותי, <coughs> אהבתי להתפלל תפילת שחרית ומוסף בשבת, במניין מאוד ספציפי, היה כמה מניינים איפה שגרתי. כי במניין הזה יותר משאהבתי את התפילה, אהבתי את הדרשה, היה דרשן מיוחד שהיה דורש לאחר התפילה, הדרשה קצרה, לא יותר מחמש דקות, אבל היה אה, מושכת את הלבבות, במיוחד שידעתי שבאותו שבוע הבן הבכור של הדרשן התחתן, זכתי את הדרשה מקיצצל לקראת החתונה, אמרתי עכשיו אחרי החתונה, בכלל שבע ברכות, יהיה דרשה עמך יהיה, אמירו עשי עמך טוב, התמקמתי, באתי מוקדם, לשבת ליד הדרשן, והתפילה על מי מנוחות ונעימים כרגיל, קצב מהיר, אבל לא מהיר מדי, ואז, פתאום שהתחילה הקריאה, אני רואה שפניו של הדרשן משתנות, מחווירות, כאילו נחת עכשיו פטיש של חמישים קילו והוא במתח. והיה כי תבוא אל הארץ אש... אני רואה שהוא ממש חיוור. אני ננגש, הכל בסדר, והוא מסתכל על הדף, מסתכל על החומש. הוא אומר לי, מה פרשה השבת? הוא אומר לו, והיה כי תבוא אל הארץ. הוא אומר לי, מה? הוא אומר לו, כן, טוב, הבעל קורא עכשיו קורא, והיה כי... זו פרשת כי תבוא. מה התברר? הדרשן הכין דרשה לפרשת ניצבים וילך. הכין דפי מקורות והכול, וגימטריות, וסיפורים, ועכשיו, אבל אף אחד לא יודע, כי הוא לא חילק. ועכשיו מה? טוב. אומרים בבה"ד 1, קצין טוב נמדד ביכולת האלתור. ועכשיו הדרשן צריך מה לעשות? לאלתר דרשה מאפס, שיתחיל לקריאת התורה. אז קריאת התורה הלכה, ואני לא טועה מרוכז, אז הוא אומר לי, פסס, בוא שנייה. אז הוא לוחש לי, תשמע, אני בבעיה. <laughs> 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 יש, uh, <laughs> הייתי אז ילד בתיכון, <laughs> אז משהו. צריך לדרשה החדשה הזאת, ואחר כך דרשה על כי תבוא. אז הוא אומר לי, אני זוכר, דיברתי עם חבוד חבולהר השבוע, אמר לי שאם קוראים את הקללות, אז אחת הקללות בפרשה, אם קוראים אותה מהסוף להתחלה, זה לא קללה זה ברכה. אמרתי לו, את... אתה אומר, אתה יודע מה? אמרתי, אין לי מושג מה מדובר. אז מה נעשה? אמרתי, טוב, חצי-חצי. אתה תיקח את החצי הראשון, חצי השני, ונקרא את כל הפרשה של שישי מהסוף להתחלה. וננסה למצוא שם ברכה. טוב, הקריאה גם הלכה לי, לא התרכזנו בבעל קורא, קרה מדויק, אבל... ואני מתחיל לקרוא מסוף עלייה שישי. מהסוף להתחלה, מדבר של משה לאמור, אז לאמור, משה, השקט, כן, מבינים, זו קריאה לא, לא ברורה. מחפשים, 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 אני קורא פעם אחת, אני אומר לו, במחילה, לא לא מצאתי, מצאת? לא, טוב, בוא נתחלף, אתה פה, אני שם. וכל הפרשה, מגיעים להפטרה, הפטרה יפה בכיתה זו, כן, מרגשת, ואנחנו מה? כמו, קוראים מהסוף להתחלה, קוראים <laughs> לחומש וזה, ולא קוראים, ולא, טוב, אני אומר לו במחילה, אבל מוסף, טוב, אז אני, זה מוסף. חזרת שאת אומר לי, נו נו, חומש, חומש. <laughs> מחפשים, מחפשים, לא מצאים, ופתאום, בפתאום הכתובות יוכלו, אין כלוקנו, אין כאדוננו, אין כמלכנו. אופי, יש עוד זמן, הרווחנו זמן? ואז לי, מצאתי. אז אני כן, כל התפילה לך, כל התפילה הקריאה לך, מצא? ברוך השם. כתוב, שורחה תבוח לעיניך, ולא תאכל ממנו, חמורך גזול מנפניך ולא ישוב לך, צונך נתונות לאויביך ואין לך מושיע. אז אם נקרא את הפסוק מהסוף להתחלה, זה ברכה גדולה. מושיע לך ואין לאויביך, נתונות, נתונות צונך לך, ישוב ולא מלפניך גזול, חמורך ממנו תאכל ולא לעיניך הטבוח שורך פשט. אוקיי? Okay? וככה הדרשן דרש, וכל הציבור מבסוטים, ואני אומר פה, יש פה נס גלוי. עולם הפוך ראיתי, איזה נס, איזה מויפת, כולם מבסוטים, והדרשן היה ממש ככה מעורר, לא אמר כלום, אמרתי לו, יישר כוח גדול, יישר כוח גדול. אמרתי, טוב, בסדר, נשכח ממני הדבר, לא זה. שבת תשובה, יש דרשה, במקום חמש דקות, עשר דקות, שתיים 12 דקות, אוקיי? Okay? והדרשן עולה על הבימה ומתחיל לבכות. ואומר, אני רוצה לספר לכם סיפור. מעשה שהיה, כך באמת היה. מה אתם חושבים? אני כבר דורש פה הרבה שנים שאני כזה למדן ויודע, אפילו פרשת שבוע אני לא יודע. העברתי כזו דרשה על הבן הבכור שלי, איך התלהבתי, איזה דרשות, איזה גימטריות, ראשי תיבות, סיפורים, מסר לחיים, ואמרתי עכשיו בשבע הבכורות, אני אעשה יותר טוב מזה. ומרוב גאווה, שעפתי על עצמי כלשון החבר'ה, הכנתי דבר תורה. שאפילו ילד בגן יודע מה פרשת השבוע, כי אבא של שבת אמר לו שזה כי תבוא. אז תדעו לכם, אפילו סדר הפרשות אני לא יודע, אוקיי? ותראו, אדם שנהיה גאוותן, שעף על עצמו, מה התיקון שלו? הוא מסתכל על כל העולם הפוך, הוא חושב שהוא כזה ביג דיל, וואו וואו, איזה דרשן, מה התיקון שלו? צריך לקרוא את הפרשה הפוך, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. מה עדיף? לא לעוף על עצמנו. לא להסתכל על המציאות בעיניים הפוכות, לראות ישר, לראות באמת, שנזכה כולנו, וכל הבכות בואו לך, כל הבכות האלה, והשיגוך, כי מי שלא, אז המציאות לא עלינו, שנזכה ושנחיה, ברור ה' לעולם, אמן ואמן.